ארד גרופ גאים להציג את Read Your Meter, עולם חדש של אפשרויות, דרכו תוכלו לעקוב אחר צריכת המים שלכם בקלות ובאופן שוטף, באתר או באפליקציה, ולקבל התראות במקרים של נזילות או שימוש חריג. בסרט זה נסביר איך להשתמש באתר בצורה נוחה ופשוטה. כדי להשתמש בשירות תצטרכו להירשם בתהליך מהיר ופשוט שאינו כרוך בתשלום. ראשית, חשוב לוודא שספק המים הרשום, תאגיד המים או שם היישוב הוא אכן הספק שלכם. הזינו את מספר הצרכן. את מספר הצרכן תוכלו למצוא על גבי החשבונית. הזינו את מספר הנכס. את מספר הנכס תוכלו למצוא כאן. הזינו את כתובת הדואר האלקטרוני שלכם. שימו לב, כתובת הדואר האלקטרוני תשמש אתכם להזדהות במערכת, לשליחת סיסמה ולקבלת התראות. לכן חשוב להזין כתובת מדויקת. אל תשכחו לקרוא את תנאי השימוש ולאשר. בסיום התהליך תשלח סיסמה לכתובת הדואר האלקטרוני שהזנתם. מעתה תוכלו להיכנס על ידי הקלדה של כתובת דואר אלקטרוני וסיסמה. לאחר ההרשמה תגיעו לדף ההגדרות האישיות. ראשית, בדקו את מספר הנפשות המופיע באתר. המספר לא מעודכן, עליכם להגיע לספק המים עם תעודת זהות ולעדכן באופן רשמי. בדף ההגדרות תוכלו גם לבחור אילו התראות תרצו לקבל בדואר אלקטרוני או ב-SMS. התראה על חשד לדליפה, צריכה גבוהה מעל הממוצע, צריכה חריגה בזמן חופשה ועוד. אם ברצונכם לקבל התראות ב-SMS, חשוב לעדכן את מספר הטלפון הנייד. בכל שלב תוכלו לחזור לעמוד זה ולשנות את ההתראות ואת ההגדרות. בעת הכניסה הראשונה כדאי לשנות סיסמה, כדי להקל על הכניסה בפעמים הבאות. בדף הבית תקבלו מידע עכשווי על צריכת המים שלכם, קריאת מד המים ותחזית צריכה עד לסוף החודש. ותראו השוואה בין צריכת המים שלכם לצריכת המים הממוצעת במשקי בית זהים באותה הרשות. בעמוד הצריכה שלי תמצאו נתונים עכשוויים והיסטוריים של צריכת המים שלכם במגוון אפשרויות תצוגה. צריכת מים, השוואה לממוצע צריכה משתמשים זהים, השוואה לתקופה מקבילה. אם תרצו, תוכלו להדפיס את הנתונים או לייצא אותם כקובץ אקסל. באמצעות Read Your Meter תוכל לקבל הודעות מספק המים והתראות מהמערכת. את ההודעות תוכלו לראות ולפתוח ישירות מכל עמוד באתר, וכן לקבל אותן ישירות לדואר האלקטרוני או באמצעות SMS. יוצאים לחופשה? עדכנו את התאריכים באתר, והמערכת תעקוב אחר צריכת המים בביתכם. אם נמצאה צריכת מים חריגה בזמן היעדרכם, תקבלו התראה לטלפון הנייד. דרך האתר תוכלו ליצור קשר עם ספק המים שלכם. נתקלתם בבעיה? משהו לא ברור? פה תוכלו למצוא תשובות כמעט לכל שאלה. כדי שתוכלו ליהנות ממגוון אפשרויות בכל דרך ובכל מקום, הפכנו את Read Your Meter גם לאפליקציית סמארטפון. Read Your Meter, שליטה מרחוק בעולם המים. לוקחים את חשבון המים לידיים.